את היומן אומנות הזה סיימתי תוך 20 יום, ואני עכשיו רוצה לעשות סרטון שאני מדפדפת ביומן, וקצת פה ושם מעיר הערות. כל היומן הזה הוא עשוי משתי אוגדות, מבריסטולים לבנים שקרחתי ביחד והוספתי את הכריכה הקשיחה הזו מקדימה ומאחורה. באמת שתוך כדי תהליך למדתי הרבה על כריכה של יומן. כאן בפתיח הכנתי תעודת זהות ליומן. עניתי על שאלות, כמו למשל שם היומן, זה באותיות הקטנות, התאריך, פורמט, מה היה הגרעין הראשוני, כמה מילים על תהליך היצירה, חומרים וטכניקות, איזה כפולה אהובה במיוחד, ייחודו של היומן, שיתוף, מה למדתי בדרך, ומשפט שנשאר איתי. אלה דברים שכתבתי ולפתק, ואני מצרפת אותם כאן ממש לתחילת היומן. כן, קראתי לו, זה באותיות הקטנות, והתחלתי אותו ב-27 לאוקטובר, וסיימתי אתמול בלילה, ב-15 בנובמבר. כלומר 20 ימים של עבודה מאוד אינטנסיבית, כמעט יומיומית. אני לא הולכת לפרש את הקולאז'ים, להגיד מה היה הכוונה, זה לא רלוונטי. כל אחד רואה בקולאז' מהרהורי ליבו. כאן הדף הזה זה סוג של מרק מייקינג, וכאן כתיבה אינטואיטיבית, פתקים שהיו קשורים לאותו עניין שהיה לי חשוב לשמור אותם ולא לזרוק. אז עשיתי כיס קטן וצירפתי. כאן יש פריסת קלפים בעצם בעמוד הזה ובעמוד הזה. כמה קלפים יש כאן, יש מצב ש10 בערך, 5 בכל עמוד. כשאני משתמשת ביומן כמצע שבאמצעותו אני יכולה לעשות עבודה מול הקלפים, פשוט להעתיק את המסר ולצאת לתרגיל של כתיבה קטן בתוך המשבצות האלה. וכאן עשיתי תרגיל כתיבה וקראתי לו ואלה תולדות חיי העבודה שלי. זה מתוך ערכת קלפים שנקראת ואלה תולדות נתיב חיי בעשור האחרון. שני אלמנטים שיש להם המון משמעות בעולם המושגים הפנימי האישי שלי. זה בעצם כפולה בתוך כפולה. יש כאן את הדפים האלה, שהם בתוך הכפולה הלבנה, ומאוד התלבטתי מה לעשות בחלל הלבן הזה של הדף הריק. בהתחלה חשבתי שאני אמלא אותו במלל, ובסוף הוא נשאר ריק, ואני שמחה שהוא נשאר ריק, כי זה כמו אוויר לנשימה. את הדפים הצבעוניים האלה אני לקחתי מוורוניס, מהעבודה, וכאן גם גלויה שקיבלתי, שצורפה לשי לחג, זה היה חג שבועות. ורוניס מאחלת לך חג שבועות שמח. וכתבתי time to say goodbye, תודה על 4 שנות עבודה, מה-7 בדצמבר 21 עד ה-3/11/25. תם הפרק של ורוניס בחיי, הסוף. יכול להיות שזה דף ריק להתחלה החדשה שתגיע אחרי ההייטק. אין לדעת. זה הניסיון שלי לצייר מתוך הסתכלות. פה יש שילוב של צבעי מים ומלל וטקסט ודימויים. וכאן אני כבר חוזרת לשפה הרגילה של הקולאז' שיש בה רקעים ואלמנטים שמונחים זה על גבי זה בשכבות שלמעשה מספרים סיפור. כאן הרקע הוא עשוי בצבעי מים. העץ הזה זה דימוי שיצרה בינה מלאכותית, לא אני ציירתי. ואת העץ הזה אני בעצמי הטבעתי על חותמת.
כאן היה חסר במדפסת דיו שחור, אז יצאו רק הצבעים, ועברתי ככה עם טוש שחור. אני מאוד אוהבת את מה שהתקבל. סוג של עבודה ידנית יחד עם כלי AI. וכמובן השוליים שמשמשים אותי לכתיבה אינטואיטיבית. כאן הצמדתי איזשהו פתק, כתיבת רצף שלא רציתי לזרוק, רציתי לשמור, והיא שייכת לעמוד הזה, אז פשוט צירפתי עם התו. גם כאן עוד אחד מהעצים האלה, הצבעוניים. אני אוהבת שלפעמים אני מוסיפה בין הכפולות עם צלוטייפ, וושי טייפ, עוד ככה דפים שלא קשורים, אבל עכשיו הם כן קשורים ליומן. הנה הוא כאן. הכפולה הזו היא למעשה כפולה טקסטואלית. אם יש אלמנטים ויזואליים הם דקורטיביים לחלוטין. יש כאן כתיבה אינטואיטיבית, ציטוט של משפט מתוך שיר, עבודה עם קלפים מתוך קלפי הדמויות הפנימיות. קיבלתי את הקלף של אני היא חסרת האונים, ואני היא העצובה, ואני עשיתי עבודה מול הקלף, פשוט עניתי על השאלות, על הנקודות להתבוננות. וכאן העתקתי מתוך פריסת קלפים בקבוצת וואטסאפ שאני נמצאת בה. כאן ציטטתי בכלל את עצמי, יומן מסע חולות מוקמן. אני כתבתי את הדברים האלה. הנה עוד קולאז' שיש לנו פה רקע, וסביב הרקע 1, 2, 3, 4, 5, או על הרקע 1, 2, 3, 4, מתמקמים דמויות, או דימויים, ומילים שעוטפות אותו. שוב, אני לא מפרשת, כל אחד רואה פה מה שהוא רואה, אבל אני מאוד מאוד אוהבת את הקולאז' הזה, והלוואי והייתה לי כזו קורסה טורקיזית יפהפייה. הנה עוד אחת. וואי, אני אוהבת את הצבע הזה. פשוט שטיח של דימויים, כל כך יפה. אפשר לשמוע את הצליל. זה פשוט דף בריסטול שמודבקים עליו הדימויים, הוא הופך להיות, כל הדבק והנייר שמתווסף עליו, הוא הופך להיות עוד יותר קשה. ואני כל כך אוהבת את זה, כי כל העמודים הם כאלה קשיחים, זה לא דפים כאלה, נגיד לעומת הדף הזה. אלה דפים עם נוכחות, שמדפדפים בהם, אז הם עושים צליל. בפריסת קלפים. הוספתי את התמונה שלי מאותו יום, האמת מאתמול. זו הכפולה שאני הכי אוהבת. אוקיי, עכשיו זו כפולה עם המשך. יש פה טקסט שתמללתי מתוך מדיטציית שפע, כלומר תרגמתי מאנגלית לעברית ואחר כך הדפסתי, וכאן זה בעצם עמוד כפולה שתלשתי מהיומן כי הוא מאוד השמין, ואז הדבקתי אותם אחד לשני, הפכתי אותם לדו-כיוונים. זה בעצם ציורים כאלה שרבוטים עם צבעי עיפרון, ושמתי אותם ליד הציור הזה, כי זה פשוט אותה טכניקה של ציור. וגם כאן קולאז' על מפה של סיני ברקע. וזה קולאז'
מהראשון לספטמבר, זאת אומרת הוא קולאז' ישן יותר, שהכנתי אותו, והוא קולאז' מרובע, שאני תולה אותו במסגרת המרובעת, והוא קולאז' מתחלף כל חודש, חודש וחצי אני מחליפה אותו. אז הגיע הזמן להחליף את הקולאז' לספטמבר בקולאז' חדש, ובמקום לזרוק או לשמור איפשהו, פשוט הדבקתי אותו, וזה מאוד היה קשוח, כי זה עבה מאוד, וזה עבה, לא יודעת אם מרגישים את התחושה של העובי, והוא לא נכנס בדיוק בגודל, אז גזרתי, זאת אומרת, המון החלטות טכניות של איך לעצב את העמוד. וכאן כמובן זאת ביטנה שאני הדבקתי, כי כשצירפתי את הכריכה הקדמית והכריכה האחורית, זה בעצם שני קרטונים נפרדים, שהדבקתי על שניהם את העבודה הזו, זה מתוך איזשהו ברושור שקיבלתי במגדל דוד, בתערוכה של צדוק בן דוד. מאוד מאוד אהבתי את הגלגל הזה של הפרפרים, והיה לי ברור שיום אחד אני אשתמש בו. וזה בסדר גמור לקחת יצירת אומנות או צילום של יצירת אומנות שאני אוהבת, ולעשות בו שימוש משני. אני לא מתיימרת להגיד שזה אני עשיתי את הדבר הזה, זה לא עבודה שלי. נותנת את כל הקרדיט לאומן המוכשר צדוק בן דוד, אבל אני אוהבת את המעגל הזה, ופשוט הבאתי אותו כעטיפה על היומן שלי, וכאן היה כתוב, אני חושבת, השם של התערוכה, משהו כזה, והסתרתי. וכאן שמתי את המסקינג טייפ השחור, לא פתרון הכי אלגנטי, כדי להפוך את זה לספר יותר יפה, אבל זה עושה את העבודה, זה מחזיק. ומהשארית של החצי עמוד בסוף שחתכתי, אז לקחתי את האלמנט הזה והפכתי אותו לסימניה שאפשר להשתמש בה ביומן. אז זהו, זה היומן, הוא לא עבה מאוד, אבל הוא גם לא יכול היה להמשיך להתנפח, כי הוא כבר מאוד מאוד שמן, וצריך את הסרט כדי הוא ישמור על עובי מינימלי. אז זהו, זה היה יומן מאוד מהיר, רק התחיל וכבר הסתיים, ומאוד מאוד מאוד נהניתי להכין אותו.